אז שלום לכולם, ואנחנו כאן, ואריאל, תגיד את השם. אריאל, תגיד את השם של המשחק. אדרנלין, אופטיסל, פשוט אנדרנלין. אוקיי, אנחנו... לא, קודם אנחנו צריכה אותנו בתוכנית. אני מוכן. אתה מוכן? יאללה, משחקים? אז מי שיודע לשחק... אנחנו מתחילים. אני אסביר. אוקיי, אנחנו מתחילים. כן, שיקרו שחקנה. הם יכולים לשאול. יש, חובץ. רונלדו בייל. כל כך רונלדו בייל. לא, מה, לא רוצה אחרים. לא, אז צריכים לקחת את הסמל. אנחנו מולטי. תמשיך. הם מתחילים, משתמש בחלק השער. קשר, אז תשתמש בפה. לא, זה לא טוב. זה לא טוב בקישור. חמש. לא, הוא יותר טוב. לא. ריקוד. סמל. פלוס. יאללה. יאללה. תשתמש מה? בסדר, גם חמש לא מצליח. עם חמש היינו טובים. לא. עם חמש תראה לי פילחת. חמש פחות טוב, מה יש לך? לא. הוא היה... חמש פחות טוב. לא. זה אני רק בודק. הגנה. פתה. בואו שקר. סמל. מה? פשוט תעשיר. כן, זה שהקרן... רגע, אני רק רוצה לדעת אם המקליט. כן, המקליט, נמשיך. יאללה, יש כאן מידע בניהול. בוא נשים טוב. לא. יואו, נקרא סורת. מה אנחנו שמים? וואי, הוא לא טוב בקשרות. אמרתי לך, הוא לא טוב בקשרות. זה חצה, כן. עזוב, בוא נקנה. לא. עדיף להיכנע. צודק. יאללה, נכנענו, די כבר. יאללה, משחק חדש. בוא ניכנס לליגה הפרטית. טוב. זה ליגה פרטית נגד עצמך. לא. יאללה, אני מוכן. בוא נדע עכשיו. שיט לא התערבנו. רגע. זה קראת? הנה זה פרנדלי. יש, טוב, רונלדו ובייל. רונלדו בייל התקפה. אבל בלי הסמל. שי! וואי, יש לי אפסו. קריב אותה. למה יש לנו? אין לו סיכוי. שנייה. תקשיב, אין לו סיכוי. עצור שנייה. שוב, למה? מה? איך יש לנו אותו? תעשה המשך? איך יש לנו אותו ואיך יש לנו אותו ואיך יש לנו אותו? עזוב, פשוט לזרום. איזה מוזר זה. לזרום. הוא התכוון איך יש לנו את דוד לואיז, את איין ראש ואת אגוארו. טוב, אין לו מה לעשות. הוא נכנע. אוקיי, נבחר לו אותו משהו. הוא בחר חלוץ. אין סיכוי. לא. מה? אוקיי, זה יהיה קל. בוא נשים לו את מימון. לא. להקטע. עכשיו נשים לו? אני ממש בהגנה. כן, נעצבן אותה קצת, ניתן לו להקיף, שיחשוב שהוא יכול למנוע. כן, זה החשוב שלה בסוף. הייתי מסתעשוע. בחר משהו? אריאל, אנחנו מחכים, רצית לי, מה עדיין?
כדי כך? יש, הוא בחר את זלאטן. ילין זה נכון, לא בטוח. המשך. שים לו את הגוארו. פשוט אוהב את הגוארו. יש לו רק שתי קשרים. גוארו. שים לו רק את כופה. בוא נשים לו סוף את ג'יימס. שמתי לו את ג'יימס. הוא נכנע. מה? נפתלת במשחק. אז אריאל? מה זה היה? תגידי, אתם שומעים עליה. I'm ready. יש לו קבוצה חזקה. נראה לי. למה יותר זלאטן ודוד לוי? למה יש לנו אותם ככה? זה את מסיבה. מה? הנה, גם לי. הוא אומר... אנחנו צריכים הגנה. מה? יש לך את זה שיט, יש לך את הדבר הזה? שיט, אני מוסר אותו, אבל אני שם לו הגנה של אלי. לא! את הקצה! מגד. זה היה גם... מה, היה לך את הזה שאתה צריך למחוק? שיט, שם לנו חלוץ. אל תשים חלוץ, אין לנו הגנה. שם חלוץ. שיט, איך בבקשה. אני באמת שם חלוץ. מה? חתיכת טאקר. מה? שגם אנחנו לעשות. זה לא קלפים טובים פשוט. אתה יודע שזה רמבו של 8 קלפים. כל השאר? הגנה. לא. זה יותר טוב ממנו בהגנה. מה? הוא עושה לנו בית ספר. כן. איזה מזל. הוא שם קשר. שים את כל רגל. טומי. לא משנה כל כך, אבל... לא! איזה צריך להיות 5. לא, הוא פחות, אתה לא מבין? הוא פחות, תראה. לא, מה זה? מה צריך? לא משחק, יאללה. בין, 5. 5. היית אני מסתכל. לא היינו מצליחים בכל מקרה. זה גם קבוצה של הגדות. לא, זה לא פייר. בואו, משתמשים בנאמר. התקפה ממסי פלוס נאמר, ברור. יס! ניצחנו. לא, כמה. יש אחד, יאללה. אנחנו נצליח. נכון, נאמר זלאטן. זה לא, כמו בייל. לא, התקפה. אנחנו רוצים התקפה, למה? שים את רונלדו וזה? לא, אבל אי אפשר, צריכים מישהו מסגל, כאן. קח את הסמל האחרון שאפשר למישהו. עם הגנה גרועה. הגנה. אל תהיה כאן. יאללה. שאנחנו ניצחנו את הבכל מקתודה. אנחנו רוצים על המהפך, יאללה. המשך? כן. אפשרי. אפשר לא, תצא זלאטן. זלאטן התקפה? כן. 22, אין מה להפסיד. זלאטן זה... יש! אז אל תלך את זה, איך לסלאפ. קלף ונשים את זה מאמא. כן.
נאמר במקום מוצרלה. שמחת המוצרלה. אחת נאמר. אחת אין ספור. פרץ נאמר. התקפה. יאללה. ניצחנו. אפשרי. ניצחנו. יאללה, חייבים לנצח אותו. 5-4. אוקיי. די. אתה נצח עם די. תשים די. תשים עם די. בי להתקפה? כן. יאללה, בי להתקפה. לא, בביקורת משחק הוא הרבה יותר טוב. שתי חלוצי קשר, אין לו הגנה. אין לו הגנה. איי. אין סיכוי. אמרתי לך שאין סיכוי. אמרתי לך שאין. אז זה התור, אחרי פלאס בטיל. רובן, תלחץ עליו. חץ עליו. רובן. עליו, תלחץ רובן. תלחץ אותנו. כאן. עלה. רובן. התקפה. אנחנו פשוט קוראים אותו. אין סיכוי שחלוץ יהיה יותר טוב מזה. מה אדוני אלוהינו. ניצחנו. 6-5 על האקר. 6-5 על האקר. 5 על האקר. די גם. איפה לחצת פה? כן, יואו טוב. יצאנו מה זה טובים. כתוב לי פה דר שלך לתמונה עם קקי. מה? שם לקבוצה. טוב, כן, אני מוכן. אתה יודע, זה דווקא הגיוני. היא שלך תמונה לקקי. זוז אני אאוט הפליקר. הנה. הוא יעיף אותי. תן לי, אני לא צריכה לשחק אחד אבל. אנחנו ביחד, אתה אומר לי מה לעשות. לא רוצה, כמובן. אומר לי מה לעשות, זהו. שריים. אנחנו נעשה ככה, שריים. תודה. אתה תתחבר, די, כבר נכנסתי. יופי. מה אנחנו מתחילים? רגע, בואו קיבלנו קבוצה של הקרים. כמה הוא גם קישור עם הגנה, כן, טוב. קישור. אומייגאד. קראנו אותו. קראנו אותו. אני אעמיד לבחור. איך יש בבנזמה. להתקפה. כן. יואו. יש בהתקפה. מה, למה הוא הוא מתחיל? איך? לא, מחריב. סליחה. זאת אומרת. פלוס דבר, מדריד. איזה מהם? סתם. יש לנו ג'ון פוגי בהגנה. מה? יואו. אין טרפים אנחנו נצא לנו עכשיו. על הטור. אבל שיר גרוע. דרך איך קוראים אותו. הוא שם שואל. אין סיכוי שאנחנו משקיעים את זה. שוב. פאק, לא. יש. יושב. בוא נלך עכשיו, בוא נשים הגנה. לא. תבזז אותה התקפה. תחשוב חכם, תבזז אותה התקפה. שים הגנה. תחשוב חכם, תבזז אותה התקפה ולעקוץ אותה עם 5 התקפה. נתנו להקיף אבל. אתה רואה אמרתי לך. מה היינו צריכים לעשות את זה? נתנו להקיף. לעקוץ אותו ב... זה גם קישור? לא. מה אנחנו צריכים לשים קשר? אין לו הגנה. אנחנו יכולים להקיף. תשים, בוא נראה איך היא טובה בקישור. גם. אוקיי. לא רונלדו ודייב? ככה לא. היינו צריכים כך לגרוע. 2, יאללה, אמרתי לך לא לעשות את זה. נכון? לא. פעם הבאה אני קשר. מה הוא שם? רונלדו קשר. כן, הוא הכי טוב קשר. עכשיו הוא יהיה פליסטייל. קוקי. יאי. לא. זה מהפך. טוב, אפשר לסת לנו שם. כאן ואתה צריך תוריד את המסגלה. אתה צריך לסת...
אין לו הגנה. אז אני אקיף. אני שם קשר ואילנה. מה? זה קבוצה של לג'נדים. זה עקים. גם עושים עקים. אפשרי? בואו. אתה לוקח באינטרנט תמונות כאילו קודם של אנג'ל. הקופים של אנג'ל. אוי, לא ניסיתי לראות. אוקיי, מה אנחנו מנסים? לא. הגנה. שי. הגנה. זה מה שיש. קרוב. זה היה יניב קטן. קראתי את זה לרגע, יניב קטן, לא יודע. ואגב זה מפוח עושה לנו שמקה. ואתה נשאר את הספצי. אמרתי לך. מה צריך? קשר. זה הקשר היחיד שלנו. לא נתרתרנו, תגיד לי. משתמש. טעות. למה אתה מקשיב לי? לא יודע, בגלל שאתה אידיוט. שאני יכול להתקיף, לא. זה הדבר הכי גרוע אוי לא, גמרנו. הוא גמר אותנו, תראה. לא התקפה אחת. אם הוא שם את הקשר, הוא מת. מה אתה מרצות? אנחנו באמת הולכים לעשות. אנחנו קוראים אותו ראשון. אוקיי. אם עושים דה. אם עושים את הולכים דה. לא. מאי. אוקיי, עכשיו אנחנו חייבים שחקן מחליף. יש מישהו טוב בהגנה. יש לו רק התקפה עכשיו. לא, תמשיך. סעדנו. יאללה. בקרת משחק. הוא שם בקרת משחק. בואו נשלב. קוראים לנו. 8-3. הוא שם אותו הוא שם טורניר. יאללה. הוא שם התקפה כבקרת משחק. לא, כל האלה זה בשעתיים. זה הרבה זמן כולל. יאללה, בוא, קלפים אנטומן. רוצה להתמודדות או להתמודדות אותי? כן. למה סתם נראה לך? הכל. טוב משחק? יאללה, מוכן. רגע אנחנו מתחילים. לא! הם מתחילים. זה שאלה. אם אתה שואל. אומייגאד. נתן לג'נדר. גוארו. גוארו זה לא גוארו, טוב. ארי, מה אנחנו צריכים? הגנה. בום, תאכל. הוא קרא אותי. זה היה לנו בית ספר. היית שם את הספר של דוקטור. יש לך? כן, אוקיי, אנחנו עושים. נכון, זה הבאתי לך. אבל שוב, אם הוא שם קישור יוצא מטומטם. טום קרוס. זה הגנה. זה הגנה. תשתמש בג'ון-טרי. לא, אין מה, זה לא. אוקיי, ג'ון-טרי, יאללה, אין לנו זמן, יאללה. אפשר. אפשר, מה? לא עוד אחד. בדקתי כמה זמן פרק, נמשך כמה, זה כבר 20 דקות בערך. אריאל, אתה יודע שאנחנו בפרק, כן?
אתה בטלפון? לא. לא. כן. קראת מחליף? לא. אמרת לי. תקחי אותו, תכניס אותו. נעימה. כולם אוהבים. יש לנו סיכוי לחזור. הוא שם? מה הוא שם? לא. סבנו. איזה אקי! זה הפיצה. מה? קוראים לו קוק. הוא קוקו. הוא קוקו. הוא קקה. קוק הוא קקה. אתה יודע קוק הוא קקה. שוב! לא נשאר משהו מצטער. הוא חייב להשתמש במגן. די, אם הוא משתמש בהתקפה הוא לא, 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 לא. תחנן שהוא לא שם... מה? אנחנו יכולים להשתמש פה בהגנה? כמה עולם? 5. לא. הנה הגנה. לא, תשם הגנה. איי איי. So close. חייבים לשתות מהפחד. למה אנחנו ממשיכים? נו באמת, ניתן לנו התקפה כדי לגמור אותנו, תקשיב. שמונה. איי, אתה בסוף תגול לחזור? כן, תיקו. נו, השתמש בך. הוא אידיוט. הוא אחד האידיוטים. הוא משתמש כרגע בחלוץ האחרון שלו. הוא משתמש בחלוץ האחרון שלו. הוא משתמש בחלוץ האחרון שלו. בסדר. אז זהו, אנחנו נצליח לפחות לעשות 4. מה? זה זאקר. זה בלתי אפשרי. תקשיב, זה לא אפשרי. אי אפשר לעשות משחק של הגנה. יש! שהוא ישתמש בהתקפה. אוקיי, תמשיך ככה. אידיוט. הוא עושה לנו. את בהתקפה עם נאמר. לפחות יכולנו לשחק בהתקפה עם נאמר ולקרוא לו את הצורה. לא יודע לזה, זה שם את רמוס. אחרי שאמרתי לך לא לתת לרמוס לגעת בכדור, אז 485 בהגנה. תקשיב, 485 בהגנה. זה לא טוב. אני יודע, הוא שם אותו כהגנה. מה? קראנו לו את השוער עם זלאטן, לג'נדרי. יאללה, פשוט נפקיד פה. לפחות ניצחנו ב4. תראה, הראל. הראל. ניצחנו 4. קבל. 7-4, זה היה טוב. בסדר, אבל עברנו את החצי. מה חשוב? יש דאבל! פתחו דאבל! תקשיב, פתחו דאבל, זה כיף. זה טוב. כולם אני מוכן. יופ! אז בוא נראה שאתה רואה את הקלפים שלו. יופי כיף! בוא נראה. הזוג הזה מתחיל. אחי, תגם יש לו חלפים. נטי! צריך כמעט יש לו מלא. בוא תחש את זה. אני אספיק לדבר. מלא הקצת! מלא הקצת! מלא הקצת! למה יש את צוער, זה לא טוב. אנחנו לא טובים הפעם. למה? עכשיו הוא בוחר קלף, עכשיו הוא יבחר קלף. טוב, צריך לספור הגנה. מה? הוא עושה? פאקינג הכי גרוע. תחת. מה? עם הגנה? כן. כן. יואו! יש לך 7. 101. בום! קוראים אותו. בסדר. לא! אנחנו נתונים רגע. אדיר,
רונלדו בטח. כן. ובנזמה. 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 אתה לא יכול להיכנס. לואיז. קשר, קשר, קשר. לואיז זה לואיז. סוני קרוז. קשר. סוני קרוז. קשר. אלכסיס. קשר. ארון. מתי אלכסיס קשר? הוא שם את אלכסיס איתו. לא טוב. הוא טוב בקשר. למה הוא הכניס טוב? למה? למה הוא לא הכניס? למה הוא לא הכניס את טוב? לא מובילים גם 2-0. דרך. יאללה, אנחנו מפסידים. שים את מסי כבר! הם בחרו? לא, שים הגנה, שים הגנה. הגנה? שים את דוד לואיז. אתה צריך קישור. קישור. דוד לואיז הכי טוב פה. לא, לא, לא. אכלנו את אותו שחקן. יש. לא! אנחנו היינו טובים. זה היה טוב, אנחנו היינו טובים. רגע, אני ארשום להם. ועכשיו אנחנו מתחילים. הוא אמר לנו שחקן את כפה. זה עצוב. ראית? מה אנחנו צריכים? לואיז. כל כך לואיז, מה אתה אומר לי פפה? לקחנו אותו. איזה בהליכה! זה עצוב שאנחנו כל כך רואים. אנחנו בדרך הנכונה. מה אנחנו צריכים? ומה? מה? חתיכת הקרים. הלך רע, אתה מבין? אוקיי, יש לנו. תעלה קצת למעלה. יש לנו דרך לחזור. אם אנחנו נצליח בכל החמישי האלה, אנחנו בתיקו. יש לנו 6 קלפים. עוד לא 6. חייבים לנצח בהגנה. טוב, זה לא טוב. אנחנו ננצח בהגנה. אנחנו לא ננצח בהגנה. מה הרבה? לא גם נלחץ. מה הוא שם אותי על התורת? הוא... ישר. כן, דעתי. וואו. טוב, אנחנו מתחילים. בוא נייבש אותם. כל הזמן ניתן להם מהפכה, אז ייגמר להם ואז ניתן מכה. אבל אי אפשר. זה 6 עלינו. 7. עולה לתוך הפרק, נכון? כן. כמה זמן? אני בוא סליחה. בוא נבטא. כמעט חצי שעה יש כאן. אני לומד את הצופים לשקר. עכשיו חצי שעה. אוקיי.
לא בולבה. הם נתנו לנו להתקיף? לא. אנחנו חייבים. מה אני אעשה? תראה. מה, איך הם יותר טובים? מה טוב? אין לנו מה לעשות. אוסקר. הוא שם את אוסקר. די. הוא באמת שגרוע. לא רוצה מהקפסר. אתה מטפש... הוא נתן לנו להתקיף. לא הצלחנו לראות. איזה עוד איזה... מה זה, שפה נכנסים את כל השאר? אמן. יואו, 9! בוא נראה אם זה יהיה 11-0. קבל. שכחתי להחליף, אני שם מכונה הזאת. יש לנו סיכוי. לא, אין לנו סיכוי. הם קראו את תמונת הבזה. אבל... הם קראו את תמונת... לא קלף, מה זה קלף מחליף? מה? אתה לא רוצה להחליף. גם הם החליפו. מה הוא עושה? די, אין לך מחליפים. וואו. טוב יאללה, אחרי זה אנחנו עוברים את הפרק. יאללה. מה? טוב נו, מה אכפת לך? אתה לא יכול להחליף. סליחה. על המפסידים. יאללה מפסידים. רגע, לא מפסידים שם מושלם. טוב, נולייק וסטאר. ביי.